מה קורה חברים? כאן רנבון, סרטון חדש. אם אתם שואלים לאן נעלמתי, אז שמעו, רק עכשיו גיליתי שהאייפד שלי עובד, כי אם אתם לא יודעים, אני חושב שאתם יודעים, אתם בטוח יודעים כאילו, אבל יצאה עונה חדשה לפורטנייט לא מזמן, והיא לא כזאת חדשה והיא לא מזמן. אבל מאז בעונה החדשה עשיתי איבנט של העונה, כאילו עשיתי אז מסיבה. באיבנט של העונה עשיתי מסיבה עם כל החברים שלי. כל החברים שלי באו, ומפה לשם נשבר לי האייפד איכשהו. אז חשבתי אני לא יכולה לעלות סרטונים. האייפד נשבר, אבל הוא לא התקלקל, כאילו הוא עובד עכשיו, הוא עובד, אבל הוא נשבר. ובעיקרון זהו, אני אחזור לעלות סרטונים. זה סתם סרטון להגיד שחזרתי כי רק עכשיו גיליתי, אבל כרגע אין לי מה לעלות סרטון. כזה. ובעיקרון זהו. רציתי להגיד לכם שכבר אני חוזר לעלות סרטונים, וגם בכל מקרה בסוף החודש, כאילו בסוף מאי, אז אמא שלי הולכת לקנות לי מחשב גיימינג עם מחבר. בקיצור, מצלמה, סטאפ גיימינג שיהיה לי טוב לסרטונים, אוי רגע, קצת יותר מדי, עשיתי שמש. ואז אני אוכל לעלות סרטונים כמו ביוטיוברים שכזה הם בפינה למעלה או כזה ככה, זה איפשהו, וכל המסך זה כאילו של הפורטנייט, של הברול סטארס, של מה שמשחקים. ודרך אגב, אם אתם רוצים, אני יכול לעלות סרטוני ברול סטארס. אם תרצו, תרשמו בתגובות וביי.